שלום לרחל יוגב, בעלת מכון לאסתטיקה מתקדמת, מה שלומך? שלום קובי, מעולה, תודה, שלומך? שלומי מצוין, אני רוצה שתספרי לי קצת על המכון שלך, אילו סוגים של טיפולים אפשר לקבל בו. המכון שלי זה הבייבי שלי. המכון שלי בעצם אתה יכול לקבל טיפולים ממש מאלף עטף, אם זה טיפולי פנים, בעיות של אקנה, פוסט אקנה, צלקות, שרות שיער בלייזר, טיפולי גוף, הכל. אני רוצה להתמקד רגע בעניין הזה של צלקות אקנה. הרבה מאוד אנשים שצופים בנו עכשיו סבלו בצעירותם מאקנה, והצלקות נשארו. אפשר לטפל בזה? אפשר, אפשר ממש. אתה יכול להגיע אנחנו ממש מטשטשים צלקות. המכשיר נקרא אקסן פרו, מבית אלמה לייזר. המכשיר עובד, מבוסס על טכנולוגיות של גלי רדיו. ומה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו פוצעים את אור הפנים, פציעה מבוקרת. איך שאנחנו פוצעים את האור, האור רוצה להחלים, שולח חיילים, בונה את האור מחדש, ובעצם ככה אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מחליקים את הצלקת, שהיא תראה משולבת יחד עם האור הבריא והיפה. כמה טיפולים בדרך כלל אנחנו נזקק להם? התוצאות ניכרות לעין כבר מהטיפול הראשון, מיד יומיים שלושה אחרי הטיפול, זה וואו, אחד גדול. הטווח של הטיפולים הוא מטיפול אחד עד שישה טיפולים. זה סדרה פחות או יותר. יש לך איזה לקוחה או איזה סיפור כזה שזכור לך במיוחד? כן, בטח. שבגללה ממש הרגשתי שבא לי ללכת לקנות את המכשיר המיקרופלזמה. הגענו מהטיפול הראשון, כל הזמן הייתה אומרת לי, רחלי, הייתה מצטלמת, מייקאפ, איפור, ותמיד הייתה רואה חתכים וסימנים, ולא אסתטי, וככה לצאת, ככה לעולם, היא הרגישה מאוד לא נעים. ואז באמת עשינו טיפול אחד, וכבר מהטיפול הראשון ראינו, וואו, אני מתקשרת אליי היום אחת הטיפול, שולחת לי איזה סלפי, אחת וזה אומרת לי, תסתכלי, את מאמינה, אני בלי איפור, אני בלי איפור. אין שמחה יותר גדולה מזו. ממש, טכנולוגיה משנת חיים. משנת חיים. רחלי יוגב, תודה רבה לך. תודה רבה, קובי.